אנחנו רוצים לעבור לאירוע שהראה הבוקר ביפן דווקא, שם מציינים 70 שנים לקשר הדיפלומטי עם מדינת ישראל, ובמסגרת חגיגות ה-70 מציינים כבוד והוקרה גדולה לחסיד אומות העולם, הגנרל היגוצ'י, שהוא היה אחד הגנרלים הגדולים במהלך מלחמת העולם השנייה. על הטקס ועל היחסים הדיפלומטיים אנחנו רוצים לומר שלום לאופר שגן, איש עסקים המתגורר ביפן, מתעסק גם בדיפלומטיה. שלום לך. ערב טוב. ערב טוב, אופר. אז בוא תספר לנו באופן כללי על 70 שנות דיפלומטיה בין ישראל וביפן. איך זה בעצם עובד? עד כמה היחסים קרובים? היחסים מתקרבים בשנים האחרונות. ביבי היקר שלנו קירב מאוד בין המדינות. ראש הממשלה לשעבר אבא היה מאוד מקורב לביבי. זה חיזק את הקשרים הן כלכלית והן תרבותית. כן. ובעצם היחסים האלה מציינים 70 שנה, והבוקר טקס מאוד מאוד מרשים בעיר הולדתו של הגנרל היגוצ'י. בוא תספר לנו קצת על פועלו, על חייו של האיש, עד כמה הוא היה משמעותי עבור היהודים בתקופת מלחמת העולם השנייה. למיטב ידיעתנו, הנושא עדיין במחקר, מכיוון שהאדם היה מאוד צנוע וכתב את סיפור חייו רק על ערס דווי. הגנרל היגוצ'י נולד באי קטן בו אני נמצא כרגע, ובאי הזה, אוואג'ישימה, הוא ממנו יצא והפך לאחד מהגנרלים הגדולים ביותר במלחמת העולם השנייה. בתחילה הוא היה אחראי על אזור חרבין, ולאחר מכן בצפון יפן, באי אוקיידו, והוא למעשה מנע כיבוש צפון יפן בסוף המלחמה על ידי הרוסים. כך שהוא אחד מהגנרלים החשובים בהיסטוריית המלחמה היפנית. כן, בעצם אופק שאנחנו... כן. הבוקר הטקס היה באי הולדתו, במקדש מאוד חשוב שנקרא איזנגי שריין, זה מפינטו. נכחו לא הקיסר, אבל קרובי משפחה של המשפחה הקיסרית, אנשי ממשלה, אנשי צבאים, ראשי עיריות וכן הלאה. ובטקס הזה למעשה תרנו את הלוט מעל פסלו, עצר המקדש באי הולדתו. וזה כדי לקיים את יום הולדתו ושנה לקשר. דיפלומטיים בין המדינות. כן, אז זה בהחלט מרשים. אני רוצה לשאול אותך, אופר, אנחנו רואים פה כבוד גדול מאוד לגנרל היגוצ'י. גם בישראל מכירים לו את הכבוד הזה על פועלו למען היהודים בתקופת מלחמת העולם השנייה? עדיין לא, הנושא עדיין מחקר. הוא נחקר לפני 3 שנים, וכפי שהזכרתי, אפילו בני משפחתו, אז אני אלך קצת אחורה, האדם, ברגע שהוא עזב את השירות הצבאי ב-1945, עם סיום המלחמה, חזר לאי בו הוא נולד, וחי חיים פשוטים, ולא סיפר לאיש על מעשיו, אפילו לא על כך שהוא היה גנרל. הוא כתב ספר, לא ראה בארץ, עוסק כרגע למיטב ידיעתו, טוב ביותר שיכולנו לבקש לנו, הפרופסור דני אורבך, והוא כרגע לומד את הנושא, אנחנו מנסים לדעת טוב יותר. ההשערות כן. הן שהוא הציל בין 4,000 ל-20 אלף יהודים, וואו. כדי מתן מעבר מחרבין למנצ'וריה, עם אוכל עבורם ומתן ויזות הלאה. אנחנו מנסים לוודות, לאמת את העובדות, לקבל מספרים מדויקים. בהזדמנות זאת, הייתי מבקש מקהל הצופים, אם מכם יודע שמישהו מבני משפחתו ניצל על ידי הגנרל, אנא תנו לנו מידע, אנחנו רוצים עוד ועוד מידע בנושא, כן. גם בצד היפני, כי אחד האספקטים המעניינים בטקס שהיה היום, הוא לא רק פועלו של הגנרל,
אלא הרצון היפני להתקרב לעם היהודי. כן. אז בהחלט יפה, והנה הבוקר הגנרל היגוצ'י מקבל כבוד גדול בעיר הולדתו ביפן, חסיד אומות העולם על הצלת אלפי יהודים בתקופת מלחמת העולם השנייה, וכפי שאתה אומר לנו, אופר, המחקר אודות סיפורו עדיין נמשך, והעדויות נערמות ונאספות, ונקווה בהחלט שהוא יקבל את הכבוד הראוי והמגיע לו בספר ההיסטוריה של תולדות היהודים, וכמובן בענייני מלחמת העולם השנייה. אופר שגן, איש עסקים המתגורר ביפן, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה, תודה. תודה רבה לכם, וחג שמח לכולם. חג שמח.